אנשים בלילה, שעה עד חצות עם קובי מידן. יאללה טוב אנשים בלילה, עכשיו 11:03 דקות. תשמעו, אני, איך אני אתחיל את התוכנית היום? עם חידון או עם שאלה? מה את אומרת? אל תגידי, זה חידון עלייך. חידון עלייך. אוקיי? אוקיי, תנסו לראות מתי אתם מזהים את האורחת שלנו. אוקיי. עובדה ראשונה, החבר הראשון שלה היה צביקה פיק. לא לדבר. עובדה שנייה, לפני כמה שנים היא שקלה לקעקע על היד את המספר של אמא שלה מאושוויץ. לא עשתה. עובדה שלישית, לפני 20 שנה בערך, קצת יותר, היא עמדה על במה ועשתה, איך אני אגיד לכם, מונולוג של איבר מין גברי. זה מתחיל לצלצל מוכר? האיבר הוא המונולוג. העובדה הרביעית היא שהיא לפני כמה שנים, הרבה פחות, זכתה בתחרות בינלאומית חשובה, תוך שהיא גוברת בין השאר על ג'סיקה לנג, על שרון סטון ועל ג'וליאט בינוש ונטלי פורטמן. ערב טוב, ערב טוב, חנה לסלו. ערב טוב, אבל צריך לדייק. ובואי נדייק. כשאת אומר גברה, אני מאוד אוהבת את הצרפתים בדיוק, שהסתכלתי על הפרס בבית, על הפעל מדור, על דקל הזהב. דקל זהב, מזהב אכן. כתוב באותיות קטנות, לפרי פור לאינטרפטציה דה אקטריס. הפרס הוא לאינטרפטציה של השחקנית לתפקיד. וזה הרבה יותר מדויק, כי קשה מאוד להגיד שהיא שחקנית יותר טובה מג'סיקה לנג או מישהו, אתה מבין? למה קשה? לא, זה הרבה יותר מדויק. ברור, יפה. זה כמו שאחי, אחי חי בגרמניה המון המון שנים. כן. כמעט כ-40 שנה, והוא צלצל, הוא גם קיבל מבטא גרמני ואמר לו, הלו חנה, שמעתי שזכית בפרס בפסטיבל כאן. איך יכול להיות שזכית? אני חושב, צריכה להיות כל כך טובה. אז אמרתי לו, כי אולי אני סתם, הוא זוכר אותי עוד כמו חנה לה קטנה, שמנה עם האף הגדול, כאילו, מהילדות, אתה יודע, ככה זה, אתה זוכר את הבן אדם. אמרי לי חנה לה, מדוע פרקת על השולחן שבינינו? כן. כה הרבה שחיות חמדה מזהב, אני רואה... זהב יעלומים. זהב יעלומים, שעון, בתוך כדי שנקרא כאן מהדורת החדשות, את פשוט התפשטת... קודם כל כי זה חוסם אנרגיות. חוסם אנרגיות, יש כאן טבעות, אתם לא מבינים מה יש פה טבעות. אם אני בורחת עם זה, אני יכולה להקים חיים חדשים, זה לדעתי קשור לתסמונת השואה. הבנתי. כאילו, מעבר לזה שאני עובדת להתקשט ואני בלינג בלינגית, מה שנקרא, כנראה יש משהו בדבר הזה, משהו כמאי כזה שכאילו, שספקתי או גדלתי איתו, שזה דברים שאם אני מת את הקה או הקלה לאיזשהו במקום, אני יכולה את הכל, תמיד אפשר להמיר את זה, ולהתחיל לברוח, כלומר אומרים, מהר תברח. תזכירי לי אחר כך, אני אצפה לך סיפור, כי דיברנו קודם על זיכרונות הרדיו שלנו מפעם, אם זה יתאים. לפני שנצלול לכמה מהרמזים שאת פיזרת כאן בדקות האחרונות כהנזל גרטל בשעתם, ספרי לי מה קורה איתך בימים אלה, נניח. בימים אלה, סיימתי 50 פרקים לצלם, 50 פרקים של הסדרה בשם תנוכי, שאיפה, שאוהבים אותה, ויש אנשים שממש... זה עובד ברמות חזקות מאוד, ויש אנשים שמצערים שזה עומד, זאת אומרת, זה כבר ב-30 וזה, יש עד 50, שאומרים שזה, הם יודעים שזה מחכה להם בשעה 10 בלילה, כאילו זה הכיף שלהם. אוקיי. אני גם אפה שם, זאת אומרת, כולם נפלאות, הבנות נהדרות, גם היה לנו כיף לצלם את זה, אבל אני באמת, כיוון שהיינו מצלמים 20-30 סצנות ביום, מצלמים את זה לרוחב, זה מטורף. מטורף. אז אתה למד בעל פה, אבל נתנו לי חופש תנועה, גם זה במאית שירלי שטרן שאני מכירה אותה מהשיר שלנו, ואני פשוט... אז אם אני קצת מכיר אותך, לא הרבה, נגיד אחרי 10-12 ימי צילום, את לא משתחרר לך משהו שם מה... משתחרר לי... שלא נגיד 10-12 דקות, אבל... בדיוק, ונותנים לי, כלומר, תראה, כיוון שאתה גם פרטנר, אז אתה צריך כן לדעת, אתה לא יכול פתאום להלטר, זה לא הצגת יחיד, אבל אני בהחלט... משביחה את הטקסט, מוסיפה ואפה עם זה ו... תניחי דוגמית על השולחן, ליד הזהבים. דוגמית, צריך לראות בשביל להבין, באמת, מצחיק מאוד. אתה יודע, יש לי המון מילים נרדפות, יש המון ביטויים, ואני מביאה את המון את עצמי לתפקידים. תגידי, ומה, ובנות דור הזהב, גיל הזהב? בנות הזהב, סיימנו את זה, אני עובדת עכשיו על ערב יחיד עם שירלי דשא, שהיא הבמאית,
של בנות הזהב, ומאוד התחברתי אליה. אבל לא יחזור הבנות. בטח חוזרות. חוזרות הבנות. עכשיו מתחילות ביוני, באמצע יוני, אנחנו כבר מתחילים חזרות, ביולי להתחיל לצלם 17 פרקים, עוד שתי עונות. מה את אומרת? עכשיו את עובדת על ערב יחיד. ואני עובדת על ערב יחיד. המון זמן לא עשית. מ-2005 עוד לא עשיתי. אוקיי, לא ככה. ב-2005 עשיתי ערב הזה, לא יודע אם ראית, יותר חנה מלאסלו, שבאמת דיבר יותר על חנה להקטנה, הילדה מיפו. שיותר היה שואיסטי כזה. לא רק שואיסטי, כלומר, היה סטנדאפ קצבי ומושך ובואי. אז הבנתי שאנחנו נחזור לשם גם למקום המצוין שהקריירה שלך נמצאת בו עכשיו. כן. ותפו. אבל בואי נחזור כמנהגה של התוכנית הזאת. אני יודע שגם בדרך לכאן, אנחנו נמצאים ביפו, היו כל מיני סצנות כשהגעת לכאן. אבל תני לי תמונה שלך. מכאן, מרחובות יפו, נגיד מה, גיל 12, 13? לא, ב-12 כבר הייתי בבת ים. אה, לפני זה. אני עד 12, הבת מצווה כבר הייתה בבת ים, אני זוכרת. אבל הילדות זה בעצם, כלומר, נולדתי באג'מי ברחוב 60, שערי ניקנור, ואני זוכרת את עץ התות, כלומר, זה מוזר, כי אנשים לא זוכרים, אין להם דימויים, אין להם זכרונות מגיל 2-3, לא, אני זוכרת את עצמי. לא. שאלתי את אמא שלי, אמרתי, אמא, היה איזה עץ גדול, עץ תות, אז היא אמרה, היא הייתה שמה אותי עם איזה פאטיו, אם קוראים לזה פאטיו, זה של סימיה של סמנטיקה, מין חצר שאתה שמעתי בעגלה כשאתה עושה כביסה, והייתי רואה את העץ. וירדנו לרחוב בוסטרוס, הוא רזיאל היום, כן. הרחוב הגדול הזה שאז נראה לי כמו פפה אבניו, אתה יודע, זה עדיין רחוב יחסית מרשים, הוא הולך עד לסדרות ירושלים, מהשעון, ואנחנו גרים מול השעון, מול המשטרה, זה הבית, דרך אגב, שהיום כיסחו אותו והורידו אותו באישון לילה, זה היה שייך לכנסייה הארמנית. כי אני זוכרת בתור ילדה את הכומר הארמני, אני זוכרת גם את הריח של הגלימה שלו, אתה מדבר על הילדה, אז אני זוכרת שאני בגובה, שאני רואה את הסנדלים, אלו סנדלים כאלה חבלים שזוכרות, ואני זוכרת גם את הריח של הגלימה החומה, והיה לו כזה מקוקו, הוא היה בא לגבות, זה היה בדמי מפתח, בא לגבות כסף פעם בשנה. אז הם הורידו את הכנסייה הארמנית, רצתה לרחוב שמור קוראים לזה, או איך מוגן, שמור? לשימור. אני נמצא, ברור. אם לא אתה, אז אני אקרא לאבשלום קור, שהוא היה שכני. אז הם ניסו להוריד אותו באישון לילה, הם רצו לעשות שם AMPM, ואני מבינה שפילו הם נהנשו על זה. אז גם כשאני עוברת, אז אני גם, אני לא, אין לי אפילו בית להתגעגע, כי הוריי גם נפטרו, אז אני, אין לי אפילו בית. שניהם באמת ניצולי שואה, נכון? שניהם מאושוויץ, כן. שניהם מאושוויץ. לא, בסוף זה היה אושוויץ, כלומר, אתה יודע, אתה עברת כל מיני גטאות עד שהגעת לאושוויץ. דיברו על זה? תדעי, זה התחלק לשניים. Okay. אבא היה מדבר ומספר, וכמו סיפורי הרפתקאות, ואימא לא דיברה על זה. מה זאת אומרת סיפור? כמו החיים יפים? לא, באמת, כמו סיפורי, כי הוא ידע מאוד לספר סיפור. אני כנראה קיבלת, מה? להתרחק? לא, הכל בסדר, הכל בסדר. אני לא שואלת, לשים אוזניות? לא. אבא ידע לספר סיפור, אתה יודע, גם אמא שלי, אבל כאילו הוא אהב לספר גם סיפורים. ואני כילדה מאוד אהבתי לשמוע את הסיפורים האלה. זה נשמע לי קצת כמו סיפורי הרפתקאות, עד שבכיתה היו רואים סרטי שואה, והבנתי שזה היה נורא והיום. אני לא צוחקת. כאילו, באימג' בתמונות שלך כילד, אתה מסדר לעצמך בראש, הוא גם כנראה סיפר לי זה קצת כמו סיפורי הרפתקאות. מה, הוא היה קובען? אבא שלי היה קובען. הייתה לו חנות קובעים, שם בבוסטרוס גרנו במספר 13, והחנות, לא, או היפר, גרנו ב-17, והחנות הייתה במספר 13. כלומר, זה היה באותו בלוק, down the road. והיית בחנות? והייתי המון בחנות. מקום של ילדות כזה? כן, כן, כן. אני מאוד אהבתי את אבא שלי, והיה לי קשר מצוין איתו. בזכותו אני דוברת יידיש, כיוון שהוא דיבר עברית, אבל לא עד כדי כך טוב. הוא התבטא הרבה יותר טוב ביידיש. אחים והאחיות שלי התביישו לדבר יידיש, כי זה לא, זה הגלותי, זה... האמת שזה מוזר, שתחשוב אותי, יואו, תתי, אחי גיין, זה מצחיק, היום אתה שומע, אתה רואה... דיברתי איתו יידיש, מה? יידיש. אני מדברת עד היום יידיש שוטף. לא, זה שאת מדברת יידיש ומספרת בדיחות גסות שיידיש שחבל על הזמן. אין בדיחות גסות ביידיש, אתה טועה, לא ביידיש. לא? הבדיחות ביידיש הן בדיחות עם וילון, אין, זה לא גס ממש. אוקיי. כן, כן, לא ביידיש. כן, עם וילון, סוג של וילון. אבל אני חולמת ביידיש, וההומור שלי הוא ביידיש. אתה יודע, אני חושבת, החשיבה, כי יידיש זה לא רק שפה, זה way of thinking, זה דרך חשיבה. מבין? כן. למשל, אתן לך דוגמה, אומרים, למשל, זה מרגיזים, דחפו רווק. תהיה לי בריא כי אני נוסע. אז יש אמירה הפוכה, זה נשתוך גזין, יפור נשתוך אבק. אל תהיה להיות בריא, כי אני עוד לא נוסע. עכשיו, בתוך המשפט הזה, ההומור קיים, אתה מבין? זה דרך חשיבה, אל תהיה להיות בריא, כי אני עוד לא נוסע. אז ככה גדלתי, עם כאלה, עם ביטויים כאלה. מה, ואת יותר דומה לאבא, מה שלא? אני דומה לשניהם. אני חושבת שאימא שלי הייתה מאוד אישה חסונה, חסונה נפשית גם.
הם יצאו שניהם מהשואה, כלומר, היה הבדל בשנים, אבא היה בן 25 שפרצה השואה, ואמא הייתה בת 15, שזה הבדל מהותי. כן. הוא כבר היה אדם בוגר, והייתה לו אישה אפילו, כשנודע לי, זה נודע לי לימים. גילית במקרה. גיליתי בטעות לגמרי, סיפרתי את זה בהצגה. הוא גם לא סיפר לנו את זה, תמיד יש סודות ושקרים, אתה יודע, במשפחות של השואה. ואמא הייתה בת 15, כשאתה עוד לא, אתה ילד ואתה עוד לא יודע, אתה הרבה יותר אמיץ. גם הייתה כנראה מיסודה אישה יותר אמיצה וחזקה. אותו לדעתי הם שברו לגמרי בשואה, כלומר, כשהוא סיים את השואה הוא היה גם מוזלמן במשקלו. אתה יודע, זה היה משהו... כן, כן, שלד אנושי כזה. שלד אנושי. והוא סבל גם מנותח וקיבל אולקוס, כי הם לא אכלו ככה בשנים. והם גם שברו אותו... נפשית? כן, כי האמת שהוא היה סוג של... הוא היה פה, אבל הוא היה בו... היא שאלה אותך שאלה. כן. נניח שאת חושבת על עצמך כילדה בקשר כזה עם אבא. כן. ומדברת איתו ביידיש וזה, אז את זוכרת את עצמך מרגישה, או באיזשהו מקום מרגישה, שאת צריכה למלא אותו חיים? לא, כי הוא היה גם לא מלא חיים, הוא היה נורא מצחיק. זאת אומרת, הוא לא נשבר לגמרי, לא שברו אותו. לא, לא, לא. הוא היה איש נורא מצחיק, עם הסתכלות נורא מצחיק. זאת אומרת, איזה סוג של הומור נואש כזה, אתה יודע, של... הומור שחור קוראים לזה, לא? גם שחור וגם סוג של בור, זאת אומרת, אתה יודע, מקטר, אומרת, סבש, הסבתא, שסבתא זבתא לימים, אתה יודע, כי אנחנו יש לנו סוג של מחסנים, אנחנו לא יודעים מאיפה אנחנו שולפים את הדברים. את תדברי בשם עצמך, אוקיי. בשם עצמי. בדיוק. את הסבתא, כשעשיתי אותה וזה, אתה יודע, פתאום היא באה לי. מאיפה זה הגיע? כנראה, בק עם מיימן, זה הגיע, כי חצי דיברה יידיש, חצי עברית, זה היה אבא שלי בעצם. כי גם היא מותר לה, היא מקטרת, היא מדברת על זה ועל ההוא וזה, ומותר לה לקטר. כל דבר, היא מתלוננת כל הזמן. וזה היה קצת אבא שלי, עם הרבה מאוד הומור, עם הרבה אהבה. הוא עוד זכה לראות אותה, את הסבתא הזאת? לא, את הסבתא אני חושבת שהוא לא זכה לראות. הוא גם לא רצה שאני אהיה שחקנית, הוא אומר מדף, שחקנית, שחקנית. הוא אומר ממה תחי, שחקנית. כי זה, שחקן זה דבר נרדף לבדרן, הבטחן, השלפר, מה זה הבטחן בזמנו? היית בא, ומה היית מתקיים? היית הולך לת... כי זה מצווה להצחיק, אתה יודע. לשמוח ולשמח. היית בא לשמחה, והיית מספר בדיחות, והאם אתם בכלל לאכול? ככה היית... לא לוקחים כסף, אתה יודע. לפעמים, אם רצית, אם היית... אם האדונים הם מתרצים, אני לא תמין לו טיפ, אבל זה לא מקצוע, אז זה נשקפך. אומר, בוס, בסדר, שחקנית, ובוס בסלם, אומר, מרקין, תתחתני, וזה, גם הוא ראה את הנולד במובן הזה של... שזה לא בדיוק מקצוע לאישה, הוא רצה שאני אקים משפחה, בית, והקמתי, אבל זה כן מפריע להיות, כנראה זה איפשהו, אני לא יודעת. מילה על הסביבה שבה גדלתם? מי היו השכנים נגיד? קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות. היו לנו שכנים מרוקנים מקסימים, נהדרים, משפחת אלבז, שאגב, אלבר אלבז הגדול. כן, מפריז. אלבר אלבז מפריז. מעצב האופנה, הוא מצליח מאוד. אלבר. הוא היה, הסבתא של הללה, הייתה שכנה שלנו שגרה מלמטה, והוא היה בא לבקר את הללה, סבתא, כשפגשתי אותו בפריז, אז אמרתי, תראה, הוא גם צריך לברך אותי, אז אחרי פסטיבל כאן, אנחנו בקשר. אז הנה, מרחוב בוסוס ביפו. מה, הייתם לנו... סוג של אשכנזים יחידים אבל שם? לא, היו שתי רומניות שגרו, הם היו אוספות, הם היו אוספות ניירות, היה להם חדר מלא מלא, היה להם נורא מפחידות, כמו בבויאגות כאלה, כן. מטפחות, כנראה כן. גם היו בשואה. מי עוד היה שם? היה בולגרים למטה, קונפינו. הקדאותי, כמו אמנוב, היה לא תוקה, חניקה. תראה, כל הדבר הזה שיש לי בראש, הדמויות האלה, זה הכל משם. כמה אחים ואחיות אתם? אנחנו ארבעה, שזה הרבה יחסית לילדים לפולנים, אתה יודע. כי אף אחד לא נשאר, אז הוריי השכילו לעשות ארבעה ילדים, כדי שיהיה שמח, ואכן היה שמח. כי אנחנו, אתה יודע, ארבעה ילדים, אז יש תמיד רבים, ואתה לא שם לב. רק כשאתה מתחיל להתבגר, אתה מתבגר, אתה מבין. אז אחד הבנתי בגרמניה כבר שנים הרבה. כבר שנים הרבה, כן. כמה תנחת? כי זה קצת היה לי קשה, אתה יודע, הדבר הזה, אבל לא צריך לכבד את הבחירה, אתה יודע, לי קשה קצת. שהוא רחוק או שהוא בגרמניה? גם וגם. והקום הגבר, ועזב את אמו ואבי, ודבק באשתו, זה נכתב על אחי. הבנתי. למרות שאתה יודע, הוא מאושר בחייו, אבל זה גם רחוק, וגם למה בגרמניה? למרות שיש לו בית פה בתל אביב, ותמיד הוא, והילדים דרך אגב, טוב, אני זוכר את אדם בן כלב, איכשהו ככה שאת מדברת על הסגירת מעגל ההיא, נכון? כן, כן. והחיות כאן בארץ? כן, שתי החיות, יש לי אחות אחת, שתיים חיות פה, אחת חיה בהרצליה, ואחת רמת השרון. יפה, יפה. אנחנו ממש בצעדי ענק לקראת השיר הראשון, אבל אני מבין שאת מתקרבת ליום הולדת שלך. כן, בשוק ביום חמישי, אני ב-59. כן.
אני אבל מרגישה נהדר. את נראית נפלאה. תודה רבה. והאנרגיות מצוינות, ואני רק מבקש ממנו להמשיך להיות בריאה, וזה לא מובן מאליו. כל בוקר אני קמה, את יודע, אני מאלה שאומרות מודה, אני מפניך מלחי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה. ולא מתוך דת, כי אלוהים שלי הוא לא דתי, הוא לא חובש כיפה, אבל מתוך אם אתה זוכר, אתה זוכר שזה לא מובן מאליו לקום ולתפקד, וגם את אשר יצר, אתה מתחיל את היום לגמרי יש אחרת. יש סטיקר אחד שמיד מעורר בי חלחלה. מה, מה? סטיקרים בכלל, זה דבר שמפחיד אותי. כן, בואינג כזה, אתה יודע, אתה ראש בורח. ברוך השם, אני נושם. מכירה את הסטיקר הזה? ראית אותו? לא ראיתי אותו. נורא מפחיד אותי. לא, אבל אתה יודע, זה כבר בא לי אוטומטית. זה כמו לצחצח שיניים, ואתה חושב גם למשמעות, אתה לא אומר את זה באוטומט. כן. אתה מודה שאתה קם, אתה מתפקד, וזה מה שאני מבקשת לעבוד, כי זה מאוד משמח אותי. אני מבין. זה מן הסתם לא רק אותך, יקיד אותי. לא רק אותך. טוב, שיר ראשון, שיר ראשון. זה לא מובן מאליו, דרך אגב, לסמוך ולשמח, זה מתת, כי לא למדתי אף פעם. זה רק, אני הולכת ומתפתחת, כלומר, ומבינה מה אני עושה. ולכן השיר ראשון, אני חושב שבחרנו את בילי הולידי, לא? כן. את God Bless the Child, שאומר, מאושר הילד באמת, מבורך הילד שאלוהים בירך אותו ב... לעצמו בדברים. מאושר הילד שעושה את הכישורים כמו שאתה יודע לשיר הזה. God bless the child that got his own. Them that's got shall have, them that's not shall lose. So the Bible says, and it still is news. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own, that's got his own. Yes, the strong gets more while the weak ones fade. Empty pockets don't ever make the grave. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own, that's got his own. Lots of friends, they're crowding round your door, but when you're gone and spending ends, they don't come no more. Rich relations give crust of bread and such. You can help yourself, but don't take too much. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own, that's got his own. Can help yourself, but don't take too much. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own, that's got his own. Don't worry about nothing.
Cause he's got his own. Yes, he's got his own. חנה לסלאו, לסלאו. זה בעצם, לא, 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 זה, לא, זה השיר הבא פה. השם כן. שלי, הספלינג הוא, היוט שלו, כן. כתוב נכון, זה למד סמך למד על לבב, ובעצם זה לסלאו. לסלאו. אין לסלאו. אין לסלאו. עכשיו, אין לסלאו. לסלאו, לסלאו זה, זה השם. אוקיי. עכשיו, בתחילת דרכי, בתחילת הקריירה, כוונתי, כשהייתי אומרת חנה לסלאו, רסלאו, הייתי אומרת לא, לסלאו, מסלאו, הייתי אומרת לא, ואז אמרו, לסלאו, הייתי אומרת, כן, לסלאו. עכשיו, הבנתי שמבחינה אונומטופאית הרבה יותר קל לבטא את הלסלאו, וגם קרה מקרה דאז שמרים הציוני מהקאמרי לקחה אותי לערב עם גדי הגיל, אנחנו מדברים שנת 77 או 8, ערב יחד עם גדי הגיל שהוא היה אז הכוכב בארץ, ועל הפלקט, קראו לזה החיים עם לא ירד דבש, ועל הפלקט זה היה גדי הגיל וחנה לסלאו, וזה לא נכנס, ויש, יש רובריקה מסוימת ש... והיא אמרה לי, לסלו, האלף לא נכנס, אין מקום. אכפת לך להשמיד את האלף? אז אמרתי לו, במקום היחידי שזה כתוב לסלו, אכן זה כתוב שם, זה נתפס כלסלו, ואז החזרתי את האלף מבחינת הכבוד, כי אין לנו המשך. אתם יחידים שנשארתם. כן. משפחה יחידה, זה שמע. כן. וואו. אז החזרתי את האלף שתהיה. אבל עדיין מבטאים את זה, כלומר, בצליל אומרים לסלו, אבל זה לסלו. זה כנראה שם של מקום באמת. וההונגרים פונים אליי תמיד בהיגם, היגם, זה, כי לסלו זה שם טיפוסי הונגרי, ולא, אני פולניה במקור, אבא שלי מלודג', אמא שלי מסקרנביץ'. האמת שלא חשבתי אחרת. הרבה, אגב, הרבה קומיקאים מלודג', אורי זוהר הוריו היו מלודג', בר אבא הוריו מלודג', ג'יגן היה מלודג'. מה את אומרת? כן. ממש, אוקיי. אני חייב להגיד שכשהשיר התנגן, אז הבנתי שאת, הוא בדמך, את שולטת בו. הוא בדמי בכלל בילי הולידי, את כל המילים של בילי. בלוז, בלוז. בכלל, אני יודעת, אני סוג של בוב ספוג, את יודע, המון דברים, אני יודעת המון מילים של המון שירים בעל פה, ובכלל אינפורמציה. אבל בילי התאהבתי בה כשדירה הראשונה שמיד אחרי הלהקה הצבאית, היום זה נראה מובן מאליו, אבל אז זה היה לעזוב את הבית, לא לחיות, לא לגור בבית. מבחינת אבא שלי זה היה מהפכת, זאת אומרת, הוא לא הסכים. זה לא נשמע כדבר הזה, זאת אומרת שבת תלך לגור לבד. אנחנו בשנת, אחרי מלחמת יום כיפור, ואני קבעתי עובדות ואמרתי, זהו, אני עוברת לגור לבדי, בתל אביב, רחוב מיל זולה, שכרתי דירה, וזה היה אושר גדול מאוד. הייתה אלו זוג אופניים שקניתי במשכורת הראשונה, אופניים? אופניים בתל אביב. אופניים! אופניים. הקדמת את זמנך. אצל קרטקה. זה היה, כי זה היה, אני חופשייה, אני יכולה לנוע. אתה יודע, ועמדתי אותם באמצע חדר, הייתה לי מיטה והיה לי פטפון. אז זוכרת הפטפון עם הניידים שיכולנו לקחת כמו מזוודה. ואיכשהו התגלגל, לא יודעת איך זה התגלגל אליי, התקליט של בילי הולידי, אז הכרתי אותה. היו לי שניים, שלושה תקליטים, ואותם חרשתי כל הזמן, גם מחמת התקציב. ואין כמעט שיר של בילי, ואני לא יודעת את המילים שלו. תגידי, זה נכון שכמה שנים קודם עבדת כמלבישה בשיער? אכן, כן. זה נשמע כמו אגדה אורבנית. לא, זה לא אגדה אורבנית. הייתי חברה של צביקה פיק, באמת הייתי בת... אז זה אנחנו יכולים גם לדבר מתישהו, כן, נפתוח את זה עכשיו. למה, למה? אפשר לפתוח את זה, אין שום בעיה עם זה. הוא היה חתיך. הוא היה חתיך. הוא היה סמל מין. אני, עוד לפני שהוא פרץ בשיער, שני תפוחים, כן. לפני שני תפוחים, זה שני אדומים, כן. זה לפני זה. אוקיי. הוא היה בלהקת השוקולדה. נכון. ואני... בשיער, אני הייתי צעירה מדי. מה זאת אומרת רומן? הוא היה בן, את היית בת 16? הייתי בת 16 או 17. כמה הוא היה? צביקה היה גדול ממני. נו, פלא שאבא שלך היה לחוץ? נכון, אבא שלי, אתה מכיר את הסיפור? לא. שלמדתי בבתי ספר אקסטרים, שילדתי את ההורים שלי, עזבתי את בית ספר התיכון, תיאור א', והתחלתי ללמוד בבתי ספר אקסטרים, ואבא שלי, ההורים שלי קיבלו, הייתי מתלבשת, לובשת, אני חושבת שכבר לא הייתה תלבושת אחידה בבית ספר אקסטרני, דברתי לשביעית שמינית, ולא הייתי, כנראה הייתי צילום בבית הספר שאני לא מגיעה. ואבא שלי ממש שיחק את שרלוק הולמס ועם כובע ועם מליל גשם, הוא לקח אז טקסי ספיישל, אתה יודע, זה לא היה... בטח עלי זה 8 לירות. כן, נו. הוא נסע לראות, אז עשה אחרי, לראות לאיפה אני נוסעת. עקב אחרייך? עקב אחריי. לא נכון. ואני נסעתי לי, קודם כל לאלנבי, ואלנבי היה קו 63, לרחוב פולי הרכבת, איפה שצביקה גר. וצביקה היה אז בלהקות, אז היו להקות קצב. ברמלה. לא, במסגר. במסגר. עם המתגלחת, אבא בהיריון, כאלה. כן,
השגרירים. הוא היה בלהקת השוקולדה עם שוקי וייס ועם גבי שושן. לא, לפני שלישייה, הוא להקה. ונסעתי, הוא היה ישן, אתה יודע, אחרי הופעות, ואני הייתי נוסעת לאכול פה לרכבת, והולכת מדפקת על הדלת, הוא היה פותח, והייתי נכנסת, והייתי ממשיכה לשאול, זאת אומרת, הייתי ממשיכה את ה... בקיצור, לא הלכתי לבית ספר, ואבא שלי דפק בדלת, ו... הגיע אחרייך לשם? הגיע אחרי לשם. אוי, זה ממש סינרומן. סינרומן. אבל הייתי חברה של צביקה כמעט כשנה, זאת הייתה אהבה מאוד מאוד גדולה. וכך הגעת בעצם להיות המלבישה בשיער? לא, בשיער, אני, האמת היא שליבי, רציתי נורא לשחק בשיער, אבל הייתי מתחת לגיל, גם היו צריכים לחתום לי, גם ההתפשטות שם. הרואים שלא רצו לשמוע, הייתי קטינה. ברור. Haven't the Jewish people suffered enough? כן, בדיוק. ומקתי על המחזמר. ראיתי, ישבתי באולם, והבמאי שהיה מקסים, שכחתי את שמו עכשיו, ככה וככה. ממש לא ככה וככה, מייקל, לא זוכרת, anyway, הוא היה רגיש מאוד והוא ראה שאני, הוא אמר לי, בואי, אל תסביר לי, אני, תעבדי מה, זה לא, גם בתחילה, את התלבושות באה מהצוות מלונדון, מלבישה ממש, כן, הוא הפיד אותי אליה, ואז גם הייתי מלבישה פיזית, את טדי ואת מרגלית ואת כולם, כי אולי ראיתי זה 60 הצגות של שיער, אין שיר בשיער שלא יודעת בעל פה, תבחר אותי, בבקשה. עכשיו נלחצת אותי. אתה יודע מה? תני לי, נו. מבחינה להקה צבאית, כשבאתי, שרתי, לא יודע, שרתי כי גדלתי בברכי הביטלס, ושאל אותי ילדת שירים, איזה שיר? אמרתי לו פרנק מילס. אתה מכיר? כשפגשתי את פרנק מילס, בספטמבר של עבר, בתור לקולנוע, איזה מנור, איזה תרגום, בלדה. והוא ליווה עוד ברגע שרק ראיתי אותו, ידעתי שאת ההב. פשוט היית שם ליד ערס הלידה של איזה משהו מיתולוגי כזה. מאוד, מאוד, כן, כן. כילדה. וילדי פרחים, אתה יודע, peace, flowers, love, happiness. אבל כשדיברת על החיבור שלך עם בילי הולידיי, אז דווקא חשבתי יותר על העניין שלך עם גברים בחייך, קצת אולי במישור הזדהות שם. לפני כמה זמן קראתי רעיון שלך, שאמרת, לפני אולי פחות משנה אפילו, שאת רוצה, שאת פוסט-טראומטית, ושאת... זה נכון. באמת? כן. אני 12 שנה לבד. איך תקרא לזה? יכולות להיות סיבות... לא, לא, לא. אני חושבת שזה פוסט-טראומה אחרי הבעל האחרון. מה את אומרת? מה שקרה, כן. אני קצת מבועלת מכל הדבר. כי את... גם... מה? את מדברת על עצמך תמיד כבן אדם שלא מסתכל אחורה. לא. נכון? הולך קדימה. אני מסיים. אבל הנה אחורה רודף. אבל זה רודף אחורה. אני רואה זה יותר חזק, זה בפנים. או שאני גם, מפחדים, לא כל כך מתחילים איתי, אולי זה גם מה שאני משדרת החוצה. הנוכחות של אישה חזקה, אישה עם פה, עם הומור, אבל... אני חושבת שזה קצת, מה שקרה לי קצת הפחיד אותי. כי את יודעת, לא חייבים להתחתן, ואת יודעת... בדיוק. גם לא חייבים יחסים ארוכים. אוקיי. אני מנסה להבין, כאילו, למה זה כל כך... לא להיכנס לשם, זה די. אלא, אבל למה אצלך היום זה כל כך סגור? זה לא סגור, אני פתחתי את הערוץ. פתחת את הערוץ. פתחתי את הערוץ בשנה האחרונה, אני מזמנת את זה, ואני מנה שנפגוש מישהו. תראה, האמת שהייתי קצת בתקופה ששיקמתי את חיי, ליקקתי את הפצעים, אספתי את השברים, אספתי את הקריירה שלי. היום זה נראה כאילו אף אחד לא זוכר, הוא אומר, לך הייתה תקופה קשה, היו לי כמה שנים שלא עבדתי, והכל התרסק, חוץ מהשמיים, הכל נפל עליי. והייתי צריכה לאסוף את עצמי מחדש, ואתה יודע, לאסוף את הכל. היו שנים ארוכות. כן, שנים קשות, שהיום כאילו הכל נפתח, אבל היו שנים שהכל היה סגור. זאת אומרת, היה שם ככה, היה שם הגירושים שהיו לגמרי בחוץ ולגמרי מכוערים. מכוערים. ומאבקים משפטיים וכלכליים וכלכליים, והבית היה כמו nightmare. אל תשאל, הבית היה ריק. באתי והבית היה ריק, כמו בסרט המשחק. אתה זוכר את הסרט המשחק? כן. שפתאום אתה בא ואתה חושב, בלבלתי, זה לא הבית שלי. לא, כן, זה שלי. אין כלום. חוץ מהפיליפיני שעמד, אורלי, קראו לו אורלי, ואמר לי כאן, נמצא אורלי. אורלי קראו לו? אורלי. אורלי, כן. אורלי זה היה. הוא עמד עם ספה שהוא גרר מהדן, שנשארה, ואמר לי, זה היה ממש תמונה סוריאליסטית, כאילו הבית נראה כמו גוגנהיים, הוא היה כזה עגול, אני מדברת על כמה קומות בהרצליה פיתוח, והכל היה כזה לבן, הוא עמד עם הספה הכחולה הזאת מהאור, והוא עמד והסתכל, אמר לי, I'm sorry, קנה, he took everything. זה היה מטורף. דברים מטורפים. כלומר, אתה חושב, שאולי יש את זה רק בסרטים, ופתאום זה קורה לך כמו סוג של nightmare, של זיות. זה גם שנים שלא הופעת אחר כך. שנים שלא הופעתי, שנים קשות, כן.
וכשעשית את החשבון שלך, למרות שאת לא אוהבת לנתח אחורה וככה. לא, לא, אני מנתחת, כן, מנתחת בזה כמה סקנות, ואומרת, אוקיי, די, עכשיו, די. זה נגמר, זה מאחורייך. לא, אני אומרת, גם כשאני מבררת דברים, אני לא ממשיכה לדרוך ולהגיד. ברור, אבל אני רוצה לשאול אותך. כן. כשאנחנו מבינים שזה מאחורייך התקופה ההיא, וברוך השם שכך, השמות של אחרים שיטפלו בהם אחרים, גם הסקת מסקנות על עצמך? ברור, אבל כמה שעות תקרה, אני בגרתי גם, כנראה אני משעני בכדי, כי עברתי את מה שעברתי. אבל, ולקחתי אחריות על דברים שכן, בהחלט. אבל זה לא, דרך אגב, מגן אליך שלא תתאה שוב, זה מה שמדיג, אתה מבין. בגלל זה את, כמו שאת אומרת, פוסט-טראומטית. כן. נורא נגד הדימוי שלך, של 11-12 שנים לבד להיות. כן, נכון. מה זה לבד? תראי, כשאני אומרת לבד... אני מבין מה את אומרת. קודם כל, יש לי רומניה, מערכת יחסים ארוכה מאוד עם הקהל. לא צוחקת. שזה גם, זה סוג של מערכת, זה גם מערכת של אהבה. כשבשנים הקשות, אז אמרתי גם אני לא רוצה להצחיק אותם. הייתי ברוגז איתם גם, אתה יודע. כי גם היו אי-הצלחות שם, כן, נכון? כן, אני לא רוצה אותם גם. כשחזרתי, זאת אומרת, תראה, החיבוק הוא גם ברחוק, כלומר, זה לא... אני לא מאמינה שכל התשובות נמצאות בזוגיות, צריך אגב, אתה יודע. לא, אפילו אולי לא, אפילו לא... כי אני אדם נורא מאושר ושמח. אולי אפילו לא רובן, אבל יש שם כמה תשובות חשובות. כנראה, אבל אתה יודע, גם עשיתי את הסיבובים, יש לי ילדים. זה נורא תלוי בך. אני נורא שמחה עם עצמי, והמון פעמים בערך, היום 12 שעות צילום, אני חוזרת הביתה וכלבי המתוק עוד שמחכה לי שגם זה סיפור, כי אני פולניה, אתה יודע, שלא גדלה עם כלבים, ולקח לי זמן להיכנע לאהבתו, אתה יודע, זה... בתחילה נראה מוזר, מה הוא מקשקש כל פעם שאני חוזרת הביתה, האהבה שלו זה תומה, זה חנק אותי, אני לא יודעת שעובדים אותי יותר מדי, נכנעתי לאהבתו. איזה מינו? איזה סוג? הוא ג'ק ראסל. אין לי מושג מה. ג'ק ראסל, הכלבים האלה, אתה רואה, אתה גם פולני. בזה, לא, יש לי חתול ושני כלבים, מכירתי. אוקיי, אז אשתך כנראה אוהבת. היא גם פולניה. כן, ג'ק ראסל זה הכלב שבארטיסט. הכלב, זה כלב שעושים, כן, הוא כלב, אבל הוא לא העצבני הקטן, הוא מעורב עם טריאר, זאת אומרת, זה פרסון. הוא חבר, שהוא מחכה לי, ולפעמים אני אומרת בסוף הלילה, שנהדר שלא צריכה לתת לו הסברים ותשובות, והוא נעים לי. אני לגמרי מאמין לך ולגמרי לא מאמין לך. אוקיי. אני אבל לגמרי מאמין לך גם. לא, יש לי רגעים כאלה, סבבה. איזה כיף, אני רק צריכה להוריד אותו בזה, והוא לידי, וזה מספיק. אני לגמרי מאמין למשל שגם הקהל ממלא, אבל אני לא בטוח שזה מספיק, אבל תשמעי. תראה, מוזר לי היום, אני מודה, ואני מקווה שזה יקרה, לחלוק מיטה עם מישהו. זה נראה מוזר. תראה, כשאנחנו בתוך הזוגיות, נראה לנו שאין דבר אחר. כלומר, זה נראה לנו מוזר, ווייס ועסק, כלומר, כל כך הרבה שנים מרגע, וזה היה מסוכן בלבד, בלחיות לבד. זה נראה לי מוזר, שמישהו יחלק איתי, לא יודע, זה נראה לי מוזר. בכלל, אני בעד החדרי שינה נפרדים. כמו פעם. כן. כמו פעם. למה אתה צריך לראות אותי ב... למה אני צריכה לתבדים, לצריך את השנורסון והפארט? מה צריך את זה? רוצים, כשאתה רוצה את החבר החיים, למה אתה חייב? אוקיי. זה לא צחקה אותי. כי זה נכון. למה אתה חושב שאני צוחק מעצב? הבנתי. אוקיי. מה אנחנו רוצים לשמוע? אנחנו נשמע עכשיו את השיר השני שאת בחרת, והוא שיר של יום חולין, תכף תסבירי למה וכמה. למה את צוחקת? כי זה שיר כל כך של אחרי שלפירה כתבה, ותמיד שאני שומעת אותו, אני כמהה להיות האישה הזאת, אם יש בי אהבה, השורשיים שמתארחים בשקט, והכל, אישה מסתורית כזאת, היא תאמר בשקט, וזה אני כל כך לא, אני חולמת להיות האישה הזאת, ששורשיה מתארחים בשקט, ואם יש בי אהבה, היא תאמר בשקט, וכאילו שאתה לא יודע, ואתה אומר היא מסתורית, מסתורית אני כבר לא אהיה כנראה, אבל אני רוצה להיות, אני חולמת להיות האישה הזאת. ואנחנו בביצוע של מאור כהן, שמעבודה עברית, שהוא מעניין, זה ביצוע לשיר של ענית. קבל. אם יש בי דאגה, היא חשופה כמעט. אם יש בי אהבה, היא תיאמר בשקט. אם יש לי שורשים, הם מתארחים לאט. אתה רואה כיצד פתאום עובר דירה. הרוח משנה תחופות כיוונה. ניסינו לעזור, אבל אני
שרים שנה אחר שנה בחדרים שלך השמש מטרטטת קווים ורצועות של אור על הקטנים אני למענך כל בוקר מלקטת פרטים קטנים דמחות קטנות של יום חולים האם אתה משיב האם אתה עונה לי אולי באותנך הולמים גם שעונה אולי אתה מקשיב אולי אתה תקווים פתאום שורשים הם מתארחים לאט יום החולין הזה הוא יום שיש בו חדר ובחסדו שורות אליך נכתבות קח את ידי עכשיו עשני מפויסת ביום חולין כזה דרכים חנה לסלאו, היא האורחת שלנו. אני לסלאו, כבר יהיה לסלאו. בסדר גמור, באנשים בלילה. רציתי להגיד לך שאפרופו התקופה הקשה וההתמודדות שלך, שזה לא היה מובן מאליו שתחזרי למקום שחזרת אליו, ושנדמה לי עכשיו, כשאני מתבונן עליך מהצד, שהקריירה שלך הגיעה למקום שכבר זה לא ילך אחורה. את מבינה מה אני אומר? אחורה לא, זה כל שלב סיום. לא, אני מדבר כל זמן שהכל בריא והרגליים וזה. כאילו עברת איזה סף שהוא רשת ביטחון. אין רשתות ביטחון, זה דבר אגב, אסור לנו עכשיו רשתות ביטחון. זה הסרדנית השואתית שבך מדברת. לא, בכלל, אתה צריך כל פעם להמציא את עצמך מחדש ואומר, אם אתה רוצה להיות נושך בועד רלוונטי, אתה מבין, אסור להירדם בשמירה. את מפחדת, יש לך לפעמים פחד שנניח תאבדי את הרלוונטיות של השפה שככה חשובה לך, של הדרכי חשיבה. ברור. אליי, אם אני אתראה, אני בשלב מסוים, אני מכנת עצמי לגיל השלישי, אני כבר ביימתי הצגה אחת, קיבלתי עכשיו הצעה, אבל לא רוצה לדבר עליה לבימוי. בואי נדבר על זה. לא, אני עוד... אני צוחק. בסדר גמור, בסדר גמור. בתחום שלי, במסגרת שזה מאוד מעניין, בערב יחיד, אני אעבוד עם... גם כשאני לא הופיע, בשלב מסוים כן צריך לתלות את הנעליים לדעתי, גם יש לי הצעה וביקוש, כן? כן. רבקה רלוונטית ומופיעה ומצחיקה ומפקיעה, מה שנקרא, אני יודע, אמר פעם דור ג'ובליה. צריך לדעת להצחיק אותם וצריך לדעת להפקיע אותם. אני נורא אהבתי את ה... אני תמיד אומרת להפקיע אותם. היא עושה הכל, היא בת 73, תהיה לי בריאה. אני עבדת גם בתנוכי וגם בבנות הזהב. אז זה גם תלוי... אבל אני רוצה גם לעסוק בקואוצ'ינג, לעבוד עם שחקנים שאני כבר עושה את זה. כלומר, עם שחקנים מקצועיים שעובדים על תפקיד, כי יש לי את היכולות ואת את הדרכי, את לדעת לתת להם לולאות, ולביים. וזה גם סוג של שמירה עם יד על הדופק, להמשיך לעבוד עם אנשים צעירים. זה משאיר אותך צעירים. אבל למשל עכשיו את אמרת קודם שאת הולכת לעבוד על ערב חדש. ערב יחיד שלי, ערב יחיד, שזה חומרים שלך? ברור, נגיד, תמיד חומרים רק שלי. רק חומרים שלך. כן. אז נניח שם, את מרגישה שאת צריכה לבדוק את הדופק, את השפה, את הדרכי חשיבה, את לא, ה... לא, לא. יש לי דרך חשיבה שלי, יש את הדרך הלסלואית, ואת הדרך אמירת הדברים שלי, ויש לי גם את הקהל שלי, והקהל שלי גם מתרחב, כי יש הרבה מאוד אנשים צעירים שאוהבים אותי. וזה מה שאני אוהבת. כלומר, אני אומרת מזל, זה מוזר להגיד, אבל מזל שקהל לי הדבר הזה... השנים הקשות האלה? השנים הקשות, כי אם לא...
כי נדע לך שהכוח זה אבי ההמצאה, כלומר, שאנחנו חייבים, אנחנו ממציאים, ולא אנחנו מצלים. אז מה המצאת בשנים האלה? לא המצאתי, אחרי השנים, זאת אומרת, הייתי חייבת להמציא את עצמי מחדש, ואומר, כנראה אם לא היה קורה, אז הייתי ממשיכה לנוח להישאר בקלרה, שהיא מקסימה ונהדרת, שהיא יכולה לסגור מופע, כן, סוג של הומאז' והדדה, או בסבתא, או בדמויות האלה, לא הייתי צריכה, כנראה לנוח, והייתי נשארת שם. כיוון שהייתי צריכה לבוא מזה טוויסט חדש, התיישבתי, כתבתי את יותר חנה מלאסלו, שזה היה סוג של סטנדאפ מאוד ישיר ובלי שום לא פאות ולא מסכות ולא לא סרטים ולא מפתעים, לדבר אמירה פתוחה ולגעת גם ברגעים, בדברים כואבים ודרמטיים, ואת זה כנראה המצאתי בגלל שהייתי חייבת להמציא. אנחנו בדרך כלל אצילים, אם אנחנו לא חייבים, אנחנו לא ממציאים. או את כל הספין הזה שעשיתי קרה בגלל השנים הקשות האלה. נגיעה בתפקידים דרמטיים. נראה לי ש... תגידי, איך זה קרה שאחרי ההצלחה בפסטיבל כאן, שהיא באמת חסרת תקדים? היה קוטלר לפני 100 שנה שעשה... לא 100, אבל... 3 ימים וילד? נכון. אבל באמת זה הישג בינלאומי, פתחתי איתו. איך זה קרה שאת לא עברת לאירופה ואת דוחה תפקידים בבוז כי הם קטנים מדי? הבט. קודם כל זה קרה לי... אני מביט, אני צריכה לשתות משהו ברשותך. אפשר מים? קודם זה קרה לי... רק התחלנו לדבר על כאן, התחלת נהיה כמו דיבה. לא, לא, לא. זה קרה לי בגיל 52 לדעתי, אם אני לא טועה. נו. כלומר, זה קרה לי אחרי גיל 50. זה מאוד משמעותי, כי המסך, גם קולנוע וגם טלוויזיה דרך אגב, זה די נדיר מה שקרה לי עכשיו במסדרות של בנות הזהב ותנוחי, שזה על נשים בגיל... אחרי גיל 50. ושתיהן אגב סדרות של נשים. של זה נשים. זה נורא מעניין, נשים של חזקות. של נשים, העצמה נשית. כן, של... נורא מעניין. זה לא מובן מלא מה שקרה לי. אוקיי. זה, אתה יודע, מזל בקבלה זה ממקום זין זמן מלמד לעשות. אפרופו ראה גם מקרה כאן, כלומר, לא שלא שיחקתי טוב בפרי זון, אבל כנראה באותה שנה, אפרופו אותה שנה, שמרת ג'סיקה לנג וג'לט בינוש, לא היו תפקידי נשים כאלה גדולים. המקום והזמן מזמנים לנו מלמעלה. כלומר, אם אפשר לנתח את זה. Okay. זה גם צריך, מעבר לכישרון, צריך גם שיקרה וזה יזדמן נכון. זה דברים שלא תלויים בנו. איך זה קרה? אז איך זה קרה? כן, שלא פרס בינלאומית. שבגיל 52 קורה לי, שכבר זה לא גילאים שנכתבים, אלא הם כותבים לך תפקידים ראשיים. בדרך כלל זה תפקידי אופי, תפקידי משנה, שזה גם בסדר. אבל בוא נאמר, זה היה קורה לי בתקופת גבעת חלפון, השמיים היו הגבול, כן? כן, הנה היא שותה. תגידי רגע. לא, יש לי שם לדברת שאתה, כן. יפה, נהדר. להיראות פצצה ולהיראות טוב, הייתי נוסעת, וגם בגיל צעיר אתה רעב, אתה רוצה לטרוף את העולם. טעם שלך מצא? מה? לא, בכלל לא. זו הייתה החלטה. בוא נעזור ל-2005, אמא שלי על ארז דווי, כלומר היא חולת סרטן כבר 3 שנים, וימיה ממש, אני יודעת שהיא מאוד מאוד חולה, וזה הולך כי נתנו לה עד 3 שנים, והייתי מאוד קשורה אליה. אני במבקר המדינה בהבימה, שזה חוזה, אתה יודע, ביקשתי בכלל מאילן רונן, ביקשתי רשות לנסוע לכאן. כן. לא ידענו בכלל שאני אסכה, ביקשתי רשות פשוט לנסוע לכאן, ואני חוזרת כמובן לשלאגר להצלחה, ואני אדם שמקיים דרך אגב חוזים. וגם, זה שנת אבל, אמא שלי נפטרת, מתה אחרי חודשיים, שלושה. אם אתה זוכר, גם על הבמה בכאן, ניצלתי את הרגע הזה כבת של ניצולים. אני זוכרת, אני לא אשכח שפטריק שאל אותי, המפיק הצרפתי, חנן, do you prepare a speech? אז אמרתי לו, don't worry, I'll think about something. אתה יודע, גם כמו פולניה טובה, אני אמרתי, עד שזה לא יהיה בידי, אתה מכיר את זה, עד שלא נראה את זה ביד, אנחנו לא נדע שאנחנו זה. למרות שאמרו לי זה, אמרו לי לא, אחרת היו מטיסים אותך, לא, אני רציתי לדעת. כשזה התחיל להתקרב... רואים פסל מכינים נאום. לא, לא, לא. ידעתי כבר שזה הולך לקרות. גם אני, אתה יודע, אני רגילה להיות על במות גדולות, זה לא שאני שחקנית קולנוע. רק מותר לך לשתות, שתי, אני רואה שאת זקוקה לזה, אוקיי. ואני עולה, ואני חושבת תוך כדי, אני טובה בדברים האלה של לשלוף. ואני אומרת, הרי אני יכולה, קודם כל חייבת לומר תודה ל... thank you, עמוס גיטאי, the director that brought me over here. ואז אני חושבת לעצמי, זה 60 שנה לשואה, בכל העולם. לשחרור, אם אני לא טועה. ל-45. וזה צוין, זה היה באותו שבוע. ואני אומרת, אני אנצל את הבמה הזאת, אני לא אקטין את זה, זה הרי, זה כמו שאמר אנדי וורהול, זה 15, אתה יודע, זה השנות האלה של התהילה, שבכל העולם בעצם רואים אותך, בכל אירופה. ועם כל הכבוד בחסינות לכל הזה, להגיד, אתה יודע, את כל הדברים הבנאליים של תודה לילדיי, ולא יודע שזה מעניין את סבתא של אפרים.
ובאמת הם ילדים נהדרים, וזה אמרתי, אני אנצל את המומנטום הזה, ואני עודה לאימא, אני אחלק את הפרס עם אימא שלי, ואמרתי, אכן, I want to share this prize, with my mom, which is a Holocaust survivor, out of Auschwitz. זה היה לי חשוב מאוד להגיד את זה. And with all the survivors that are still alive all over the world. התחלו מפות כפיים, והפסיקו, כי זה כמו למחוא כפיים לאיזה נאום ביום הזה. כי זה היה רגע מאוד מרגש. ואז כמובן המשכתי ואמרתי ש-it's about time, we're going to sit down together, Palestinians, כי הסרט עוסק בזה, Israelis, we're going to solve the problem in this area. היה מאוד, נאום כמו שצריך, מתפנו לגב, משרד החוץ אחר כך, רצו שאני... לא, עכשיו אני מבין, למה לא פרץ בקריירה בינלאומית? זו הייתה השאלה המקורית, אני מזכירה. לא, היה לי דרך אגב פריצה ב-CNN, בגלל הנאום הזה, לא כעניין אותם בדיוק שקיבלתי את הפרס, בגלל הדבר הזה, הם לקחו גם קטעים מההצגה שלי, גם באירופה וגם באמריקה. תראי, כמה, בכל אופן, כמה הסרדנות השואתית והמודעות השואתית מלווה את השיחה שלנו היום. הבית, זה חלק ממני. כן. אני חיה, נושמת את זה, לא בדווקא בטוב. אני באתי מבית מאוד איפשהו, זה מוזר להגיד, אבל כאילו נעים, שמח, לא מומיק, אתה יודע, לא מפלצות. אבל זה, אני לא יכול, זה חלק מן גם בעניין הקיומי, בשנים האחרונות אני מבינה שאין, ואני יודעת, ככל שאני יותר מתבגרת, שאין לנו מקום אחר. כי אני יודעת שהוריי למשל, פרימו לוי כותב על ההפוגה, אתה יודע, אף אחד לא מדבר על התקופה הזאת של השנים האלה שהם היו במחנות הסגר. כן, ואף אחרי. אחד לא רצה את ה... אחרי השחרור, אף אחד לא רצה את הרוחות רפאים, את הפליטים, אמא שלי אמרה שהם היו בלי שיער ובלי שיניים, כי עיני תורה הכרתי בלי שיניים, אתה יודע. אני חשבתי שכל האימהות כל האימהות והאבות אין להם שיניים. כשאני הייתי ילדה קטנה, הלכתי פעם לחברה שלי, חיה בוטבול בלילה, ישנתי אצלה, ואמרתי, מה, להורים שלך, הם לא רואים את השיניים בלילה? אז היא אמרה לי, לא, אמרתי, אבל כל ההורים אין להם שיניים. כאילו, ילד גדל עם מציאות מסוימת, והוא מאמין לה. אז אני לא יכולה, זה חלק ממני, לטוב ולרע, בהומור, אני אומרת, אני צוחקת גם שזה כואב. אני לא עושה מזה, אני לקחתי את זה ומינפתי את זה להומור, אבל גם ברגעים הכי חשובים, זכרתי לחלק את זה בזה. איזה סבתא היא? אני סבתא מאוד נחמדה, אני חושבת, טובה. זה קרוב? אבל גם אימא, אני לא יודעת, מתי שהם יביאו ילדים, זה בחרף. איזה מין אימא את היום מגדירה את עצמך? אני חושבת שאני, פעם, בין אמר שהייתי אימא... הולך לך כאילו? כן, הולך לך טוב. הולך לך טוב. תראה, העברתי אותם חיים לא רגילים ולא קלים. מהפוינט אופי של ילד, אתה יודע, זה... זה זוגיות, ואחר כך... טלטלות, גירושים, פעמיים, זה לא... אבל זה מעניין. בשנים הקשות, הם היו שותפים לקושי? או שאמרת, ברור, לא, לא, ברור, לא, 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 שותפים, אבל לא בלחלק, אבל כאילו, אמר לי פעם, בן, אמא, איך הגעת למקום הזה? אמרתי לו, אבא, זה הסיבוב שלי ולטעויות שלי. ואני, אי אפשר, אתה, אני לא יכולה, אתה תעשה את הטעויות שלך, ואני לא יכולה לחסוך לך אותם. לא, אבל אני אחרי, אני חושב. אבל הייתי, אני אמא טובה. אני חברה, ואני אמא טובה מאוד. את לפעמים צריכה להתאפק, לא להתערב, לא לפתוח את הפה. לא. לא, כי יש לי עולם כל כך שלם משלי. לא, אבל הרי תראי משהו, יהיה לך קשה לו להגיד. אני לא כזאת. לא? לא. אני מאוד מלאה מהחיים שלי. אתה יודע, יש לי, כאילו, get a life שאומרים, לך תשיג לך חיים, יש לי חיים. כי לפעמים העיסוק הזה של האימהות, זה בא מזה שאין לה חיים, ואת מתעסקת בחיים של הילדים. יש לי חיים כל כך מלאים וקדושים, ועשירים, ועשירים מרוחנית. ברור. ואני גם מאוד קרובה לילדות של עצמי, ואומר, אני... רואה אותי בגיל הזה, אני זוכרת. זה לא רחוק לי. כי מה קורה? מה זה נקרא אדם מבוגר? שאתה מתרחק ולא זוכר מה זה להיות ילד, או מה זה זוכר להיות נער, שלא בזמן שלך לצלצל להורים כל יום. גם אני הייתי כזאת. מזמזמים לי שאנחנו צריכים לעבור לשאלון. למה? יש לנו שאלון, כי נגמר הזמן. איזה דבר. נכון. ושאלת לגבי מינוף, אז באותה שנת אבל, וזה חשוב להגיד, החלטתי להישאר בארץ, אמרתי, זה יכול לחכות. יותר חשובה השפיות. כי אמא שלי נפטרה, ולא בכדי אומרים שנת אבל. אתה צריך, זה היה לי קשה מאוד. לקחתי את הזמן, שום דבר לא איחר לבוא. העולם היום הוא כבר קטן של האינטרנט. אני מקווה שכשתביימי, כן. תביימי גם דברים לא מצחיקים, דרמטיים. זה גם יכולת הברכה חזקה מאוד. שאלון, חנה. בבקשה. אמא היית חייבת היום, חייבת, לגור שנה במקום אחר. איפה זה היה? חייבת. בניו יורק. בניו יורק. אוקיי, את לא חייבת לפרט, את יכולה. האם יש לך חלום חוזר? בלילה. כן. מה? אני אפה.
על כיסא. כמוני. אני אפה בלי כיסא, בלי שסמד, אפה, ממש אפה, אבל לא בפחד. לא, בכיף. אפה ורואה את הכל וזה, אפה. מהי מאוד, אני קובי. גם אני. גם אני חולם שאני אפה. אוקיי. לגמרי. אם היית יכולה להוסיף מקצוע לתוכנית הלימודים, שיהיה יותר כיף, יותר מעניין, יותר טוב. מקצוע בבית הספר? כן. ואהבת לך כמוך, כלומר חינוך יותר עניין חברתי, כלומר דבר על דברים, היה בן אדם כישור מנש, בי אמנש, בי אמנש, גוד, זה בי אי אמנש. אוקיי, האם החיים שלך מספיק פוליטיים בעינייך? לא, אין לו מספיק פוליטיים. ואת... אבל אמר לי פעם יוסי בנאי, שהיה במאי הראשון שלי של הצגת יחיד הראשונה, כתב ובי אמר, אני לא רוצה להיות צודק, אני רוצה להיות מצחיק. אוקיי, בסדר גמור. אני קצת תפעים צער עולמי כי עולם נמלה זה גם מגן, אתה יודע. בינך לבין עצמך, מה ההישג שאת גאה בו? ההישג שאת גאה בו? בינך לבין עצמך, בינך לבינך. ההתפתחות שלי כאדם וכשחקן, כן. החמצה שאת מצויה אליה? משפחה שלמה, אבא עם הילדים. בית עגול. אבא עם ילדים, כמו שאני גדלתי. כן, ההחמצה שלא השכלתי לבחור נכון שילדיי גם יהיה אבא שלם. כלומר, שיהיה להם אבא עם הילדים. תבחרי רגע בהיסטוריה שהיית רוצה לראות איך הוא היה. לבקר רגע בתקופה היסטורית איזושהי. בשחרור של אושוויץ. באמת? כן. הייתי שם כמובן, כי אבא תמיד סיפר לי איך זה היה. ואם הייתי יכולה לחזור לרגע אחד בחיים שלך, לעוד פעם? ולתקן? איך שאת רוצה, אפשר גם לתקן, כן. לחזור לרגע אחד, רגע טוב או רגע של תיקון? רגע של תיקון או רגע טוב? מה שאת רוצה. תיקון. תן לי לחשוב. אין לנו זמן. לא. זמן אין אותם. אם לא עולה, לא עולה. עולה, אבל אני מתלבטת כי... כן, אני רואה שאת מתלבטת. ואת לא חייבת, זה חלק מהחוקים של המשחק. ותשמרי לעצמך וזה סבבה. הייתי חוזרת ל... אבל מה, אבל אני שמחה על ילדיי שנולדו, אתה מבין? הייתי חוזרת בבחירה מסוימת אחרת, אבל אי אפשר, זה כאילו... גברת, אין לבחור. לטות מצד, כן. תראה, אנחנו לא יכולים לשנות הקרמה של עצמנו. זה הבנתי בחיים. חנה, אנחנו חייבים לסיים, ואני נורא מודה לך שבאת, והיה כיף גדול איתך, כתמיד, ועונג גדול, מאחל לך שלא יזוז כלום, שישאר ככה וימשיך ככה. תודה רבה לך. תודה, לילה טוב. הנה עוד הפתיחה. הסיום שלנו... שהוא דיוק אלינגטון. ז'אק בריל. לא, לא, ז'אק בריל לא שמענו. אנחנו עדיין בשידור, אנחנו עדיין בשידור. אני כן, צריך להגיד המון תודות. ורוצה להגיד המון תודות למאיה קוסובר, העורכת שלנו, לעורכת המשנה נוגה ברגר, שירי דודוביץ' ונועם פלג, חברות המערכת, גיל אברמוב על הביצוע הטכני, נועם כהן נגנה את המוסיקה, ארכיון מעריב עזר לנו. אחרינו, אגב, ציפורי לילה עושות מוסיקה, ליאור פרידמן מערכת לואי להב. מעניין, נכון. אז עד תולו שקמה, אתם יכולים... שקמה זה שם שהוא בחורה, שילדה הלילה. הלילה היא ילדה. מה ילדה? ילדה ילדה. ילדה ילדה. ואתם יכולים לשמוע אותנו באייקאסט, חפשו אנשים בלילה, מחר יהיה פה עזריה אלון. עזריה אלון. עזריה אלון. מה אתה אומר? לילה טוב אנשים בלילה. לילה טוב.